גלעד, בוקר טוב. בוקר טוב. תודה שהגעת אלינו לפודקאסט. אנחנו היום מדברים על מחקר שפרסמת ממש לאחרונה במסגרת מרכז טאוב, שהכותרת שלו זה באיזה מידה מדינת הסטארט-אפ יכולה לגדול. לפני שנתחיל, אני אשמח אם תוכל קצת לספר על עצמך, הרקע שלך וקצת על מרכז טאוב. אוקיי, אז נתחיל מהרקע שלי. נתחיל מההשכלה, תואר ראשון ושני בכלכלה, והיום תלמיד לתואר שלישי במחלקה לכלכלה באוניברסיטת בן גוריון. המחקר שלי גם בלימודים וגם במרכז טאוב, הוא על התפר שבין מקרו כלכלה לשוק העבודה, מחקר אמפירי. וכמו שאמרתי, אז זה בעיקר העיסוק שלי במרכז טאוב, שאלות כגון מחזורי עסקים, צמיחה, התפלגות הכנסות, שוק העבודה, אלה התחומים שאני מתעסק בהם. לגבי מרכז טאוב, מרכז טאוב הוא מכון מחקר עצמאי, קיים יותר מ-30 שנה, יושבים בירושלים, עוסקים בחמישה תחומים מרכזיים, שזה חינוך, בריאות, רווחה, שוק העבודה ומקרו-כלכלה, כאשר שוק העבודה ומקרו-כלכלה, אלה התחומים שאני עוסק בהם. שאנחנו, הכותרת של למעשה של המחקר שלך, שאתה מדבר על האם מדינת הסטארט-אפ יכולה לגדול, אז אתה מדבר למעשה על פוטנציאל של שוק העבודה. זאת אומרת, של אנשים לעבור בשוק העבודה ולהשתלב בעולם מה שנקרא סטארט-אפ ניישן. אז קודם כל, תספר לנו מה המחקר, מה הרקע שלו, איך בדקתם, מה ניסיתם למצוא. אז ברקע של המחקר בעצם הגענו לשאלה הזאת בעקבות דיון ציבורי ש... לא כל כך ציבורי, אבל דיון שמתקיים במשרדי הממשלה כבר תקופה די ארוכה, איך להעלות את רמת החיים במשק, איך להעלות את פריון העבודה, איך להגדיל את השכר, ויש שתי גישות שקיימות במשרדי הממשלה. יש גישה אחת שאומרת, אנחנו יודעים שבהייטק אנחנו טובים, המשכורות גבוהות, הפריון גבוה, ננסה להגדיל את רמת החיים, ננסה להגדיל את התעסוקה בתחום הזה, בתחום ההייטק, אם נצליח לעשות את זה בכיף מספיק נרחב, אולי זה כבר ידחוף אחריו את שאר המשק. יש גישה אחרת שאומרת, אנחנו יודעים שהפריון גבוה בהייטק, אבל הפריון הוא מאוד נמוך בשאר המשק, אולי כדאי להסתכל על שאר שוק העבודה, לראות מה לא עובד שם, למה הפריון שם כל כך נמוך, אולי אם נתמקד בתחומים האחרים, זה כבר יניב תוצאות יותר טובות. ועל הרקע הזה אנחנו החלטנו בעצם לבדוק בכלל מה הפוטנציאל, עד כמה באמת אפשרי, עד כמה זאת שאיפה שהיא בכלל ריאלית להרחיב את התעסוקה בהייטק. אז קודם כל בוא נבהיר מה זה פריון לראייתך. אוקיי, זה פריון עבודה, הגדרה טכנית, כן, הגדרה הטכנית של פריון עבודה זה ניקח את התוצר או את התוצר במגזר העסקי, שזה סך ה... ערך השירותים והמוצרים שיוצרו במשק בשנה נתונה, נחלק את זה במספר העובדים או במספר שעות העבודה, נקבל את הפריון לשעת עבודה. וזה אולי נשמע קצת טכני, אבל האמת שפריון העבודה הוא מתואם באופן מושלם לשכר. וכשפריון העבודה עולה, אז רואים גם שאחר כך השכר עולה, ושבמדינות שבהן פריון העבודה נמוך, גם השכר נמוך, מד החיים נמוכה, אז בעצם כשאנחנו רואים פריון עבודה, מה שאנחנו בעצם מתכוונים, בסופו של דבר, זה הכנסה של העובד, זה רמת החיים. זאת אומרת, פריון מתייחס רק לאנשים שעובדים. נכון, נכון. אין פריון של משק, אלא פריון של אנשים שעובדים, וכל אלה שלא עובדים הם לא חלק מה... נכון, נכון, וזאת הבחנה שהיא מאוד חשובה, כי הרי שאנחנו מסתכלים למשל על התוצר לנפש, ניקח את סך התוצר במשק, נחלק את זה מספר האנשים, אז יש לנו פה קבוצה של אנשים שבעצם אפשר להגיש, התוצאה הזאת בעצם, אם אנחנו משווים את זה לכל, התוצאה משתנה בעקבות הבדלים בשיעור ההשתתפות או בשיעור התעסוקה. בעצם בפריון עבודה אנחנו מנטרלים בצורה מסוימת את ההבדלים האלה, אנחנו מסתכלים רק על האוכלוסייה שעובדת, כן, זאת נקודה חשובה. אז אם זה צמוד לשכר, אז האם זה, זאת אומרת, אתה אומר שהנתונים בקורולציה גבוהה, זה אומר אולי שהשכר נמוך מדי. השכר נמוך, התוצאה היא שהשכר נמוך. כן, התוצאה היא שהפריון נמוך, אז רואים שגם השכר נמוך. כשהפריון גדל בקצב איטי, אז גם השכר גדל בקצב איטי. כמובן שלא הדברים... או שאולי מנצלים את העובדים. אז... זה משהו שצריך אולי לבדוק אותו. כן, אז לא רק מחזור העסקים, כן,
כן רואים הבדלים בין קצב הגידול של השכר וקצב הגידול של הפריון לעובד, לאורך הרבה מאוד זמן, שני המדדים האלו עולים בקצב דומה. וקשה להגדיל, זאת אומרת, יהיה קשה להעלות את השכר במשק ללא עלייה בפריון. הפריון בעצם מסתכל על שני החלקים, מסתכל גם על הצד של העובד, גם על השכר וגם על הצד של ההון. אז בעצם אם יש מצב שבו הפריון עולה והשכר לא, ויש תקופות, יש כמה שנים שהדבר הזה קורה, אז בעצם כן, יש עלייה בעצם בתמורה להון אצל העובדים. יש תקופות שזה קורה, ויש גם ויכוח מאוד ער ב-20 שנים האחרונות, האם החלק של העובדים בתוצר ירד. אבל כל זה, זה דיון נפרד. בשורה התחתונה, אם אנחנו רוצים להעלות את רמת החיים במשק, זה פשוט חייב לבוא דרך עלייה בפריון, דרך עלייה בתפוקה של העובדים, אין דרך אחרת. אז קודם כל, השאלה שאתה מנסה להבין, אפשר לשפר ואפשר לעלות. אבל לפני זה, אולי מצבנו טוב. מצבנו לא טוב. אוקיי, זה משהו שצריך להגיד, למה הוא לא טוב? כל מי שנוסע לחול רואה את זה מיד, בעצם אנחנו גם מרגישים את זה, אנחנו רואים שרמת החיים בארץ היא לא מאוד גבוהה ביחס למדינות מפותחות אחרות. התוצר לנפש, או יותר נכון, תסתכל על הפריון העבודה, הפריון העבודה בישראל הוא בסביבות ה-75% מזה של מדינות ה-OECD, ואם אנחנו מסתכלים על רק המדינות שהיינו יותר, המדינות העשירות יותר, מדינות ה-G7, אז שם זה בערך 64%. הפריון העבודה בישראל הוא נמוך, זה לא תופעה חדשה, זה הרבה מאוד שנים, אנחנו רואים שהפריון לא מצליח להדביק את ה... את הפריון של המדינות העשירות יותר, רואים את זה בערך מאמצע שנות ה-70, זו תופעה שהיא ארוכת טווח, שעולה מאוד, עלתה מאוד למודעות של קובעי המדיניות בשנים האחרונות, וזה אתגר שמנסים להתמודד איתו. אוקיי, אז קובעי המדיניות חשבו שאם ישלבו עובדים יותר ויותר תעשיות ההייטק, אז זה הדרך להעלות את הפריון. כן, ויש... זה מה שאתם בודקים, אם זה תוכנית אופרטיבית. כן, ויש גם הרבה היגיון מאחורי זה, הרי אנחנו יודעים שבהייטק בעצם אנחנו טובים, ושזה כנראה יתרון יחסי שלנו, ויש באמת הרבה היגיון בכל הגישה הזאת, ננסה להגדיל כמה שיותר את התעסוקה בהייטק, אולי זה יצליח גם להשפיע על תחומים אחרים. אוקיי, אז איך בדקתם את זה? אז מה שעשינו, התבססנו על סקר של ה-OECD שנערך בשנתיים האחרונות, נקרא סקר PIAC, זה סקר מיומנויות מבוגרים, הוא נערך עבור האוכלוסייה הבוגרת בישראל, גיל 16-65, שהוא בעצם מעין, אולי אפשר להגיד, מעין מבחן פסיכומטרי, בודק את הסוג של, מנסה לעמוד את היכולות של העובדים להשתלב בשוק עבודה מודרני, יש בו חלק מילולי, חלק כמותי, ועוד חלק שאנחנו לא התייחסנו אליו, שבודק יכולת להתמודד בסביבה דיגיטלית. בעצם זה מבחן שנערך, מבחן דומה נערך בכל מדינה, או כמעט כל מדינה ב-OECD, מה שמאפשר לנו בעצם להשוות את עצמנו ל-OECD. זה, כחוקר, אני יכול להגיד שזה אחד ממגרי הנתונים, מגרי המידע הטובים ביותר שיתאפשרו לנו להגיע אליהם בשנים האחרונות. זאת אומרת, עושים להם שאלונים, זאת פגישה, מה... כן, לא, זה שאלון, מגיע סוקר מעל המס. זאת אומרת, זאת פגישה פיזית. פגישה פיזית, יש סביבות כמה אלפי נדגמים שעולים בסקר הזה, ובאמת הייחודיות של הסקר זה שהסקר דומה בכל מדינה, נערך באופן זה בכל מדינה אחרת, ומה שמעניין זה שאנחנו מגלים, בעצם הסקר הזה מגלה לנו תשובה לאחת השאלות הגדולות שהיו פה, זה למה פריון העבודה בישראל נמוך, הרי שיעור ההשכלה פה הוא מאוד מאוד גבוה. וכשחושבים על זה, זה שהוא קצת פרדוקס, בדרך כלל כשאנחנו רואים מדינות עם שיעור השכלה גבוה, בדרך כלל הפריון גבוה. מה שאנחנו מגלים בסקר זה שאומנם שיעור ההשכלה פה מאוד גבוה, אבל לפי התוצאות של PIAC, אנחנו מגלים שבעצם יש לנו כשלים מאוד גדולים בהון אנושי, אנחנו לא כל כך מצליחים לענות על השאלות בסקר, אז אולי שיעור ההשכלה גבוה, אבל כנראה שהמיומנות בישראל היא נמוכה, ההון האנושי פה יותר נמוך ממה שחשבנו, ואנחנו מגלים את זה גם בתוך ענפי המשק. זאת אומרת, אנחנו רואים שבענפים שבהם פריון העבודה נמוך ביחס לחול, אנחנו מגלים גם שהתוצאות של ה-PIAC, התוצאות של ההון האנושי, הם גם נמוכים ביחס לחול. זאת אומרת, יותר מדי דברים מסתדרים פה בפאזל ברגע שמסתכלים על הסקר הזה. כנראה שיש לנו בעיה, כשלים במערכת החינוך,
שלא מצליחים לפצות עליהם אחר כך במערכת השכלה הגבוהה, או שמערכת השכלה הגבוהה היא פחות איכותית ממה שחשבנו. זה איזשהו... אבל יודעים לתת הדגשים מה המיומנויות שחסרות? בעצם אנחנו... זה... לצערי לא, בעצם הביצועים בסקר, תוצאות של הסקר, הן חלשות בכל הפרקים. קשה לשים את האצבע על משהו אחד. אוקיי, אז מפה המשכתם הלאה, של... התחלתם מרמה נמוכה. עכשיו... כן, לא... אז דבר שצריך לשאול, האם אנחנו בכלל באמצעות הסקר, זה יכולים לנבא תעסוקה בהייטק? אז התשובה לזה היא קצת מורכבת, אנחנו לא יודעים להסתכל על תוצאות של הסקר ולהגיד זה פרופיל של עובד הייטק ממוצע, אבל אנחנו כן יודעים להגיד למי שהסתברות מאוד נמוכה להיות בהייטק. וכש... כבר נגדיר הייטק, מה הגודל השוק הזה בישראל? הייטק הוא בסביבות ה-8% מסך העובדים במשק, וזה 8% כבר הרבה מאוד שנים, וזה מספר שאולי נשמע יחסית נמוך, אבל ביחס לחול זה שיעור שהוא מאוד מאוד גבוה, זה... הממוצע בחול הוא בסביבות החצי מזה. אז אנחנו בעצם משתמשים בסקר ואנחנו מנסים לראות איזה, מה הפוטנציאל, איזה עובדים יש לנו פוטנציאל בעצם להשתלב בהייטק, והסקר באמת מאפשר לנו, כמו שאמרתי, להבחן את השיעור באוכלוסייה שההסתברות לגביה היא יחסית נמוכה. אוקיי, זאת אומרת, האם אפשר בסופו של דבר לעלות מ-8% צפון? כן, נפתח סוגריים, גם צריך להגיד שבתוך הסקר אפשר כמובן להתווכח האם הסקר הוא כלי מתאים, ויכול להיות שבעצם העבודה בהייטק היא זאת שמגדילה את המיומנות, או זאת שמגדילה את היכולת של עובדים להצליח במבחן הזה. זאת אומרת, שאנחנו עושים, אנחנו מנסים להסתכל רק על החלק המילולי, לא רק על החלק הכמותי, וכמובן שיש קורלציה מאוד גבוהה בין שני הפרקים האלה, מי שמצליח בחלק הכמותי בדרך כלל מצליח בצורה טובה גם בחלק המילולי, אז אנחנו מסתכלים, מנסים בשיטות סטטיסטיות כאלה ואחרות, לראות האם באמת אנחנו מצליחים להבחן נכון, או שיש פה בעיות אחרות. אני חושב שבסופו של דבר הסקר כן מצליח בצורה לא רעה לשים את האצבע על, או לתת הערכה לגבי ההסתברות להימצא בהייטק. מה היקף הסקר? זאת אומרת, עד כמה הוא... יש 6,000 תצפיות. פר פגישה עם בן אדם, למה הוא נדרש בסקר הזה לענות, כמה הסקר הזה עמוק? הסקר די ממושך. אני לא זוכר בדיוק, יש כמה, אני חושב כמה עשרות שאלות בכל פרק, ויש המון המון מידע רקע על כל נבדק. לגבי השכלת הורים, לגבי אוריינות באנגלית, השכלה פורמלית, מצב משפחתי, יש המון המון מידע על הנדגמים. אוקיי, אז אחרי שבחנתם את זה, מה המסקנה שאתם רואים? זאת אומרת, אז מה שאנחנו בעצם... מה הניידות שאפשר לעשות פה? כן. אם אפשר להעלות את ה-8% או לא? אז אני אגיד קודם כל שנראה שלא. ולמה אני חושב ככה? כי א', מה שהסקר מראה לנו... בצורה לא מאוד מפתיעה, זה שעובדי הייטק הם מאוד מאוד שונים משאר עובדים במשק. למעשה יש הבדל של סביבות סטיית תקן שלמה בין המיומנות של עובד הייטק למיומנות של שאר עובדים במשק. כאשר סטיית תקן שלמה זה המון, זה סדר גודל שווה ערך לבערך 20% בשכר. זאת אומרת, יש הבדלים מאוד מאוד גדולים בין עובדי ההייטק לשאר המשק, ורואים את זה בכל מדינה מפותחת אחרת. בעצם עובדי ההייטק זאת קבוצה משהו מאוד סלקטיבית, היא מאוד שונה מהשאר, אבל בישראל ההבדלים האלה הם מאוד חדים, למעשה הם החדים ביותר מכל מדינה אחרת שיש לגבי הנתונים. אז כבר מראש אנחנו רואים שיש הבדלים מאוד גדולים בין הממוצע, אבל חשוב להסתכל לא רק על הממוצע, חשוב להסתכל על ההתפלגות. כשאנחנו מסתכלים על כל ההתפלגות, אנחנו בעצם רואים ש... בישראל יש שכיחות מאוד גבוהה של עובדים עם כושר הסתכלות נמוך ומיומנות נמוכה, וזאת אוכלוסייה שכנראה לגבי המעבר להייטק כרוך גם בשיפור מאוד משמעותי במיומנות, ובעצם לסגור פערים שנוצרו לאורך השנים. אז זה עוד משהו אחד שאנחנו רואים בסקר. אז אם אנחנו מסתכלים על החלק התחתון של האוכלוסייה, מסתכלים על השוליים העליונים, אז פה אנחנו בעצם מסתכלים על העובדים שכן יש להם הסתברות גבוהה להיכנס להייטק, אז מה שמעניין זה שאנחנו רואים שאם אנחנו מסתכלים על החלק העליון, שכבר עכשיו ההשתלבות בהייטק היא בשיעורים מאוד גבוהים, למשל,
אם אנחנו נסתכל על הסירון המיומנות העליון, זאת אומרת, נסתכל על העובדים שמצליחים בסקר מאחוזון 90 ומעלה, 10% המוצלחים ביותר, שמצליחים הכי הרבה בסקר, אז שם אנחנו רואים שכבר היום אחד מכל שלושה עובדים משתלב בהייטק. במדינות אחרות המספר הזה הוא הרבה יותר נמוך. זאת אומרת, כל עובד שלישי מהקבוצה המצטיינת, עובדים מצטיינים כבר היום מגיע להייטק, ומי שלא נמצא בקבוצה הזאת, מי שלא נמצא באחוזון 90 ומעלה או אחוזון 80 ומעלה, ההסתברות להיקלט בהייטק היא כבר מאוד מאוד נמוכה. ואת זה אנחנו רואים גם במדינות אחרות. וזה מעניין כי בעצם יש שאיפה, איזושהי הנחה סמויה במדיניות של הממשלה, שאולי הם יצליחו לגוון את ההייטק, אולי גם עובדים עם מיומנויות יותר נמוכות יצליחו להיכנס, למשל מדברים על תחומים של QA, ואולי לא להיכנס דווקא לליבת המקצוע, אבל מה שמעניין זה שכנראה יכול להיות שהשאיפה הזאת היא קצת אופטימית מדי, ושעובדים שפשוט לא נמצאים בקצה העליון של ההתפלגות, הם לא העובדים המוכשרים ביותר, היכולת שלהם להיקלט בהייטק יחסית נמוכה, ורואים את זה בכל מדינה אחרת, פשוט ההייטק זה תחום שהוא מאוד יוצא דופן, הוא מאוד מאוד סלקטיבי, וקשה מאוד להצטרף אליו. אז מה שאנחנו מכירים במערכת החינוך, שהיה תוכניות לחמש יחידות מתמטיקה, וזה הביקורת שהייתה בשנים האחרונות, ששמו דגש מאוד גדול. כן. על הדבר הזה, השאלה אם מה שקורה במערכת החינוך יש לו תוצאות, ואם זה הכיוון, ובכלל, אם להשקיע בזה זה לא אפקטיבי, אז מה מקבל החלטות שאתם מייעצים לו אמור להבין את זה? אז דווקא אני חושב שההשקעה, הדרך להגדיל את שיעור העובדים בהייטק עוברת רק דרך מערכת החינוך. כי למשל המאמצים של המדינה מדברים היום על סיירות תכנות ועל קורסי הכשרה מקצועית שבמשך כמה חודשים. פה אני חושב שהפוטנציאל של כלים מהסוג הזה, לדעתי, הם יותר נמוכים, וכנראה שקשה מאוד בעצם לגשר על הליקויים שהייתה במערכת החינוך ועל הפערים שנוצרו באמצעות קורס השלושה עד שישה חודשים. ואם אנחנו שואפים להגדיל את העובדים בהייטק, זה צריך לעבור דרך מערכת החינוך, ושיפור מערכת החינוך זה משהו שאנחנו כן רואים אותו. אנחנו רואים היום למשל בסקר, אנחנו רואים שהאוכלוסייה הצעירה מצליחה יותר מהאוכלוסייה הבוגרת, ובשיעור הרבה יותר גבוה מאשר בחול. זאת אומרת, השיפור של האוכלוסייה הצעירה היא גם משמעותית, וגם משמעותית ביחס לחול. זאת אומרת, איך אתה בוחן את זה? בעצם ניקח את קבוצת הגיל הצעירה, נבחן אותה ביחס לאותה קבוצת גיל צעירה במדינות אחרות, אנחנו רואים שהפערים הם פשוט הרבה יותר מצומצמים מאשר קבוצות גיל מבוגרות יותר. דרך כלל, אז כנראה שמערכת החינוך כן משתפרת לאורך השנה, בעיקר באוכלוסייה הערבית, שם זה הרבה יותר משמעותי. ורואים את זה אגב גם במבחנים הסטנדרטיים של מבחני פיזה, כן רואים שיפור במהלך השנים. עכשיו, יכול להיות שגם הרפורמה, למשל, רפורמה של לימודי מתמטיקה, גם יכול להיות שזה גם יגדיל את הנגישות של תלמידים אחר כך ללמוד מקצועות טכנולוגיים, זה עוד משהו שצריך לחכות לראות אם זה קורה, אבל זה יכול להיות, אם יש נקודת אור, זאת בהחלט נקודת אור, יש שיפור מערכת החינוך, יכול להיות שבהמשך הדרך זה יקרה. בטווח הקצר נראה שהפוטנציאל הוא הרבה יותר מוגבל. אז אם אני מבין את השאלה שאתה שואל במאמר והתשובה, זה שאולי אפשר לעלות מעבר ל-8%, אבל זה דורש תשתית הרבה יותר עמוקה. זאת אומרת, כנראה בכלי העבודה הקיימים של לתת העשרות או לקחת אוכלוסייה ולהשביח אותה אחרי שהיא כבר יצאה מערכת החינוך, זה לא עובד. אז הכל צריך לעבור דרך תקציב משרד החינוך ובקרה עליו. נכון, אני חושב שזה בעצם פתרונות מהסוג שמדברים עליו היום, זה פשוט מעין לשים פלסטר על בעיה שהיא הרבה יותר עמוקה. ואנחנו יודעים את זה מהספרות, שמה שלא נלמד בגילאים הצעירים מאוד קשה להשלים אחר כך, הספרות מתייחסת לגילאים מאוד צעירים, גילאים 0 עד 6. זאת אומרת שהפתרון פה מאוד ארוך טווח, צריך לשפר את השלבים המוקדמים, לתת דגש על השלבים המוקדמים של מערכת החינוך, ויכול להיות שבהמשך הדרך הפוטנציאל לעלייה בשיעור עובדים בהייטק, הוא יגדל בהמשך, אבל יש פה עוד שאלה, האם זה מצב רצוי? והאם זה בכלל פתרון שהמדינה צריכה לשאוף אליו? והאם זה המטרה שהמדינה צריכה להציב, להגדיל את שיעור עובדים בהייטק? אולי יותר נכון להסתכל על זה כתור אמצעי, אולי זה אמצעי לעליית רמת החיים, לצמצום פערים, אולי לא צריך להציב את זה כמטרה בפני עצמה. והאם זה האמצעי הנכון להשתמש בו?
ולגבי זה אני מאוד בספק, יכול להיות שזה לא הדרך האופטימלית ביותר להגיע ליעדים האלו. ואתה יודע כמה תקציבים הולכים על ה... זאת אומרת, הקבלת החלטות פה היא במונחי כסף בסופו של דבר, כמה כסף הולך למטרה הזאת, אתם יודעים את זה? אז לפני שנה יצאה החלטת ממשלה, יצאה בעצם תוכנית ממשלתית להגדיל את מספר עובדים בהייטק, ושבתוכנית הזאת יוקצו כמעט מיליארד שקל, והיעדים של התוכנית היא להוסיף מעבר לשיעור הגידול הטבעי, להוסיף כמה אלפי עובדים נוספים להייטק. והתוכנית כבר עכשיו היא, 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 היא עם יעדים מאוד צנועים. זאת אומרת שגם המדינה כנראה יודעת שהיכולת להגדיל את שיעור עובדים בהייטק היא כנראה אין פה פוטנציאל, הוא כנראה לא מאוד גבוה. אוקיי, אז מה שמעניין אותי מעבר למחקר זה להבין, אתם עושים מחקרי מדיניות. נכון. שאמורים לייעץ לפוליטיקאים ומקבלי החלטות. נכון. מהניסיון שאתה מכיר, כמה מקשיבים למסקנות האלה? בעידן שהכל זה קבלת החלטות כל כך מהירה ושיקולים פוליטיים. זאת שאלה קשה. יש שיתוף פעולה ויש תמיד דיון, למשל מתקיים אצלנו דיון בעוד שבועיים עם כמה משרדים ממש על הנושא הזה, אז יש שיח ויש דיון, עד כמה בסופו של דבר זה מתבצע, זאת שאלה קשה, כן, לא מספיק, זה אפשר להגיד. תראו, יש גם בעיה אחרת ש... המערכת התמריצים של קובעי המדיניות הם אחרים. למשל, להסתכל על פתרונות של טווח, מעדיפים להסתכל על פתרונות של טווח קצר ולא על טווח ארוך. ולמשל, בתחום ההייטק, אז זה נושא שהוא, אפשר להגיד אפילו, נושא שהוא קצת סקסי, הרבה יותר קל להשקיע בזה, והציבור הרבה יותר מבין את זה, מאשר להשקיע בפתרונות שהם קצת יותר מורכבים. למשל, הכשרה מקצועית להייטק נשמע הרבה יותר אטרקטיבי מאשר מתן הכשרות מקצועיות לתעשייה, שנמצא, שזה אולי יכול להיות אולי אפקטיבי יותר, אבל זה נשמע קצת אנכרוניסטי ומיושן, ואולי איזשהו פתרון שהוא פתרון ביניים לרמת חיים אולי יחסית נמוכה. הייטק נשמע הרבה יותר מבטיח. יש פנטזיה. כן. טוב, גילה, תודה רבה שבאת. תודה לכם. שיהיה לך והמון בהצלחה בהמשך. תודה.